שלום לכם. סנדוויץ' של קרעיים ממולאים בצ'ימיצ'ורי. כן, זה מה שבא לי לעשות. איך אני עושה? בואו נראה. יש לי כאן קרעיים. שרפתי אותם במבער, נוצות, וכיוצא בזה חיטוי, עדיין לא שטופים. כי הם ישתפו אחרי שאני אטפל בקרעיים. כאן יש לי צ'ימיצ'ורי. כן. אני מכין מדי פעם. ורס הלחנות שהכנפיים, אחרי שנטפל בהם, יושרו בתוך שמן עם רס הלחנות למשך הלילה, לעבודה. אחת התקלות הדוחות כשאנחנו מכינים קרעיים בתנור או על האש, זה שיש כלי דם שהם חבויים, ובאזור של המפרק ובאזור של החיבור יש לנו שכבה דמית מוסתרת, וזה הסיבה היא שכלי הדם פשוט אין להם לאיפה להזרים את הדם, הדם לא זורם, הוא כלו. מה שאני עושה, וזה גם תורם למילוי של צ'ימיצ'ורי, אני פשוט מבצע חתך לכל אורך העצם, כן, זאת העצם, כן, אני פותח את האור, אני לא מנתק את הגידים, אני רוצה שהעצם תחזיק את הבשר. רואים את הדם? הנה. כמובן, אני לא שולף את העצם, העצם נשארת מחוברת לבשר. בצורה הזאת. זהו. במצב הזה אני יכול לשטוף היטב את הדם וכמובן את הצריבה שעשיתי. רואים את הכלי דם הזה? אם הוא יתפוצץ הוא יזרים לנו את כל האזור בדם. לכן צריך לחתוך אותו, לנתק אותו. הנה. והדם ינגר בשטיפה. או יישרף אחר כך, ויישרף אחר כך בתנור. עכשיו אני אעשה את המשרה שהקרעים יהיו שורים בו למשך הלילה במקרר. מחר אני מכניס לנינג'ה, אפשר לתנור, כל אחד לפי שימושו הוא, את הקרעים אני מכניס לתנור, צולע אותם עד כמעט מוכנות. רק אז נמלא בצ'ימיצ'ורי, נעשה סנדוויץ', נקבע עם שיפודים, וכך נעניק טעם לקרעים. כמו שאמרתי, רס הלחנות. כפפות. עכשיו, כפי שניתן לראות, אני משתמש בקערת נירוסטה ולא פלסטיק. והסיבה היא שיש בתוך הרס הלחנות גם קורקום, גם פפריקה, ויש להם נטייה להידבק לפלסטיק ולא לעזוב אותו, כך שאם אנחנו רוצים למנע מזה, צריך להשקיע כמה שקלים ברכישת קערת נירוסטה. ברס הלחנות זה כולל גם כמובן מלח. כן, שריה מלאה.
ואחרי שהכל יוטבל אני יוצק את היתרה כמובן על הקריים עצמם בתוך הקופסה. את העליונים אני אטביע בצורה כזאת. זו. כיסוי ולמקרר. השלב הבא נינג'ה. עברנו לילה. וטבילה עמוקה. נבדוק מה קורה. חביב ביותר. כן, נינג'ה עושה את העבודה הרבה הרבה יותר מהר. לא מדבר על טוב, מדבר על מהר כרגע. מתנור. נשא זאת יחידה הרבה יותר סגורה, אין אובדן חום כמו בתנור. ובפרט תנורים גדולים, כמו שאחד מהם יש לי בבית, הפיזור חום שלו הוא נורא. או אובדן חום, בגלל שאין לו בידוד, הנינג'ה מבודדת לגמרי. אנחנו עכשיו 17 דקות, לא 17, 8 דקות, סליחה, לבדוק חום. אנחנו צריכים לעבור, להתקרב ל-80, כרגע אני ב-78, 80 מדות, כלומר, ידידי מוכן, ידידינו מוכנים ונעבור לסנדוויץ'. ניתן לו רק טבילה. לזה התכוונתי כשאמרתי חובה לבצע חתך. יש פה הפרדה, היפרדות יותר נכון, לא הפרדה, אלא היפרדות של הבשר מאזור העצם. כל האזור הזה עשוי למהדרין, אנחנו לא רואים אפילו טיפת דם אחת. זה מה שנהדר בצורה הזאת של האפייה או חיתוך, שאנחנו חותכים את כלי הדם, שוטפים אותם, ואז אין לנו באזורים האלה דימום. התבנית על קרש שמונח על ספוגית על מנת שלא יזוז, אלומיניום לא ללכלך. טוב, עכשיו נשים צ'ימיצ'ורי. כמובן שאני לא הייתי מבצע חתך, כל זה היה זולג. ובאמת השאלה היא, למה בכלל תעסק עם זה כך? מדוע לא לעשות פרגית, כלומר להוציא את העצם כמו פרגית? עניין של אסתטיקה, עניין של טעם. מי עוד? יש חומץ בפרגית, בצ'ימיצ'ורי, גם כן יעניק טעם. לבשר. אני חושב שמספיק. נגרור את זה הצידה לכאן. שלא יפריע. זהו. עכשיו, על מנת לקבע, נשתמש ב... כן, נקטעתי באמצע. מה שנעשה... בעצם אחת מצאתי.
יפה. זהו, כך נוכל להפוך את זה. תזהרו שאתם דוקרים, כיוון שאתם יכולים לנקב את האלומיניום, ואז הכל יזלוג החוצה. או שאתם תשתמשו בתבנית זכוכית, קרמיקה, לא משנה מה. חזרה לתנור. הפעם אני מקבל את הגריל ואני אשים על חום, על חימום, על מנת רק שהטעמים יספוגו. אל תזרקו את הקצוות שחתוכים במקביל, פשוט או עם סכין או עם קטר, קצת בשיפוע. יש לנו שוב חוד ונוכל לדקור מה שבא לנו. חבל על זה. נשאר לי עוד מעט מהנוזל. עכשיו, הערה לגבי מה שעשיתי מבחינת החימום של הנינג'ה, בדרך כלל מקובל לחמם קודם את הנינג'ה ואז להכניס את המוצר פנים. העניין הוא שאם אנחנו עושים דבר כזה, לוקח המון זמן לנינג'ה להתחמם, להגיע לטמפרטורה של נניח 230 מעלות, ואז המוצר מחכה ומבזבזים אנרגיה. לכן עדיף לשים את זה בפנים ולתת לו להתחמם ביחד. טוב, אנחנו נחפש עכשיו רוסט 180, אני אוריד את זה ל-120, נהדר. נסענו. נהפוך קצת שני. כן, לשם כך נועדו השיפודים. נהדר. קצת שעורית שמיועדת לצ'ילי קון קרנה, נגנוב לכאן ונוסיף. וקצת עזבי טיבול. נענה ופטרוזיליה. כמובן שאת זה אני לא אחסה. זהו. תיאבון.